נעים מאוד, קוראים לי ברוריה, ואני עוזרת לנשים לאהוב את מה שהן רואות במראה. אני בהכשרתי מנחת קבוצות, סטייליסטית, מאמנת ומחנכת. מה שמייחד את תהליך הסטיילינג שלי, זה שבעצם אני פיתחתי ושילבתי שתי גישות. גישה אחת זו הגישה של המקצועיות בבחירת הבגדים הנכונים, והגישה השנייה היא תהליך של התפתחות אישית. הרבה נשים שפגשתי סוחבות איתם כאב או סוג של קושי בכל מה שקשור לנראות. ברוריה היא לוקחת את המקצוע שלה והיא מעמיקה אותו. ואם זה נשים שלא כל כך אוהבות את מה שהן רואות במראה ופונות אליי כדי לעשות סוג של סולחה בינם לבין הגוף שלהן. מזהים את הנתונים הטבעיים, מבנה גוף, טיפוס, צבע, סגנון. מתחילים לשים בגדים שיושבים טוב על הגוף. לומדים לקנות וללבוש את מה שעושה באמת שמח על הלב. רחלי בן עזרא מצאה את השמלה שהיא אוהבת. ברוריה עזרה לי בעצם לתרגם את מה שקורה לי בפנים ולתת לו ביטוי נכון בחוץ. אפשר לראות יופי פנימי. זה לא עניין של היקפים או גזרה, אלא עושים את זה באמצעות זיהוי הסגנון, על ידי בגד שמאיר יפה את הפנים שלי. אין דבר כזה אצלי נתון טבעי בעייתי. אין! אני מאמינה שמה שהטבע נתן לנו זה הכי טוב שיש. הכל כלול נמצא אצל ברוריה שהיא אישה מופלאה ומדויקת לכל אחת. זה עולם מאוד מאוד מורכב, והמומחיות של ברוריה היא בהבנה של כל מכלול הנתונים, פלוס המון שיחות נפש ושיחות עידוד. הלקוחות שלי קצת מופתעות מזה שפתאום הגענו לדבר על העבר, על ההורים, על חוסר ביטחון, על הפרעות אכילה, על כל מיני קשיים בחיים. זה עולה, כי סטיילינג זה לספר את הסיפור שלי. לראות במראה את הלב שלי, את הכוחות שיש בי. צריך קצת טאץ' מקצועי נכון כדי להוציא את החן החוצה. לא קרה לי שהייתה לקוחה שלא הרגישה טוב עם עצמה, כשמצאנו לה את הבגד הנכון, שמדגיש את היופי שלה, הפנימי והחיצוני. את יכולה, בטח היום כבעלת מקצוע וכעצמאית, להעיז יותר, לפתוח עוד מקומות. אז אם ההתלבשות הופכת לתהליך של מודעות, שמחה, העצמה, אז כל הבוקר שלך יתחיל אחרת.